בשבוע האחרון נרצחו כאן הלל ויגל. הנה תראו שני נערים שעמדו כאן בפקק ורצחו אותם. הם חו בשם צדיק. לפני כמה זמן הוא עבר כאן ופחת הסלע בראש ונפצענו שם. מי חטפה פה אבנים? הם באו לחבק את אלה שזרקו לסלע על הראש. ילדה בת חמש בשם חיה שחטפה כאן בחווארה סלע על הראש לפני שבוע אחד. זה מי שיש לכם לחבק בשבוע הזה. כפר של תומכי טרור, של מממני טרור, של מעודדי טרור, שפצע ורצח. אנחנו נמשיך לעבור כאן, ונמצא הרבה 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 לאחר. אתם יכולים לשאול, ותברקו עבינו, אתם תעודדו טרור, ואנחנו נמשיך לפרוץ כאן.